ברצוני לברך את כולנו ביום הראשון בתיכון גרין. אז אנחנו קטנים. בימה קטנה רק נימד? אתה לשתות משהו? פעם אחרת אולי. פגשנו אתמול. ולא הכרנו כמו שצריך. יש כאן תלמיד חדש, אדם. אם אתה צריך את זה גם מישהו, אני כאן. אני יודעת שהמקום זה קצת מלחיץ. אני ביום הראשון שלי כאן לא עזבתי למרתי אז. זה החדש הזה שמסתובב ממנו. אני מבין למה עובר לך. שבך מרגיע אותי. אתה חבר אמיתי. אני אוהב אותך. מה את מסתירה, אלה? מה אתה חושב שאני מסתירה? אנחנו לא באמת מסתירים משהו. זה לא יכול להיות שאת לא רוצה אותי יותר. להיות איתי זה לעשות את הבחירה! עד שאני אגמור איתה, תתפלא לראות אותו מת. בלאופד, מה אתה? אנחנו לא לבד יותר. יש זן חדש, יותר חזק מהרפדים, שמנסה להתרבות עכשיו במטרה לתקוף את כולנו. היצור הזה מתחזה לתלמיד. הוא צאצא לזן קדום של שדים שניזון מנשמות של הרפדים. מה זה? הרפדים, אני מבקש מכם שתעשו כל דבר שאתם יכולים כדי לתפוס אותו. חי או מת. אתה רוצה אותו, תצטרך לעבוד אותי. תציעו עליי חוזה. אם הטבע שלו זה לשאוב הרפדים, אז הוא ישאב הרפדים. הטבע שלכם זה למצוא סדם של בני אדם. גם אתם לא יכולים אחרת. נקרא לכל מי שהמין האנושי חשוב לו. תפסיקו לתרום דם. זה הכרזת מלחמה. אבל אתם עושים את זה! אני הרסתי הכל בעצמי. איפה אלה? יש סיכוי רק אם תחזרי להאמין. את כזאת תמימה. אני לא מפחד ממך. אני יודעת שלא היית כאן שנה שעברה.